מה עוד נתנו בחדשות? ארגון המורים העל יסודיים ממשיך בפעולות ההשבתה ברחבי הארץ. מחר לא יהיו לימודים בבאר שבע, ירושלים ותל אביב. כתבנו לענייני חינוך עמרי מניב מוסר כי הפער בין הצדדים עומד על מיליארדי שקלים וגם על דרישת הארגון לקבל את כל התוספות מיד ולא בהדרגה לאורך שנות ההסכם. לא מאשים אותם, לא בטוח שהם יחיו המורים לאורך כל שנות ההסכם. אני לא צוחק אתכם, תראו מה קורה. זה הפך למכת מדינה כואבת במיוחד. תלמידים מרביצים למורים. אגרוף בבטן, כיסא בראש, אפילו ירי באקדח אוויר. גם ילדים בכיתות הכי נמוכות שלא חוששים להרביץ למחנכים. טוב, מילדים בכיתות הנמוכות זה הכי כואב, כי אז האגרופים הם ישר ל... האמת היא שזה לא מצחיק, זה לא מצחיק. כבר חודשים, כל יום כמעט מספרים לנו עוד ועוד מורים על אלימות כלפי מצד התלמידים בבתי הספר. כל יום אנשי הוראה חוטפים מכות. כל יום. כללות. ויריקות, דחיפות, זריקת חפצים, נשיכות של מורים. ואז הוא פתח את הדלת, בפתאומיות. בעט בי פעמיים, בעיטות מכל הלב, מכל הנשמה, מול כל ילדי הכיתה, ויצא. הוא פשוט פוצץ אותי מכות. הוא נכנס למין אטרף של מכות, של אגרופים. לפתע שמעתי איזושהי דריכה של אקדח, והרגשתי מכה מאוד חזקה בגב. טוב, די, די! די, הנקודה ברורה. מה שלא ברור זה למה הילדים מרביצים ככה למורים. זה בטח לא כדי לקחת מהם כסף, כי אין להם. אין להם. מורה מתחיל בישראל, מרוויח בממוצע 6,500 שקל בחודש, ועכשיו אם המאבק יצליח, זה אולי יעלה ל-8,000. מורה עם ותק של 10 שנים מרוויח בחודש 8,500 שקל, עכשיו אולי זה יעלה ל-9,800 שקל. זאת בושה. ואני כבר לא מדבר על הצפיפות בכיתות שגבוהה בעשרות אחוזים מהממוצע במדינות ה-OECD, ומההשקעה הכספית בכל תלמיד שנמוכה בעשרות אחוזים. ומה משרד החינוך עושה כדי לעזור למורים? אין הדתה, אין שמדתה. יש משכורת פעוטה ואקדח בכיתה. תקשיבו, המורים והמורות. המורים והמורות, האנשים שצריכים ללמד ולחנך ולגדל את דור ההמשך של מה שזה לא יהיה שאנחנו מנסים לעשות כאן, משביטים את הלימודים פה לשעה, שם ליום, אבל האמת היא שהם חסרי אונים. ובדיוק בשביל מצבים כאלה, מי נמצא פה? אנחנו? מה, שוב נעזור? כן. אני כבר מותש. אין ברירה. כבר שנים אני אומר לכם את זה כל תוכנית, הפעם גם נעזור לבצע. מורים, אל תשאלו מה המדינה עשתה לכם. תקשיבו, מה אתם יכולים לעשות לה בחזרה? קדימה, למורים אין משכורת נורמלית או תחושת ביטחון או מישהו שבבית עוזר, בואו לפחות נעזור להם למקום. למקום במדינה. נכון. זה קל מאוד. קטסטרופה בשדה התעופה, אין אמרות ונחיתות. כל מה שצריך זה 3 מורות, יושבות על המגדל פיקוח. וחובטות ככה, בספוג שמוחק את הלוח. זה גמור. זה גמור. שדה התעופה, אבל את צודקת. שדה התעופה זה מקום שבהחלט יכולות לשבש, כי המורים יכולים לתת, במקום לחבר'ה למסלול, לתת לילדים ממשמרות הזהב. טיסה LY3 מבקשת אישור להמראה. טיסה היא LY3, אי אפשר. מורן עוד לא שרקה. תחרימו לתלמידים את הריטלין ותגידו להם שהתמנתם את זה איפשהו באדמה. התלמידים באמוק מתחילים לחפור מנהרות. חיל האוויר אוטומטית בא להפציץ את המנהרות. מלחמת אחים, זה נורא ואיום. את מורה מעולה, פשוט מורה מתוספזת. אני בת של מורה. מעולה, מה את יכולה ללמד? אני רוצה להגיד לך לאן, אני רציתי לשאול אותה. אני רוצה, חורה לי. המאבק של המורים הוא פשוט לא הולך לבד, אוקיי? המורים צריכים להצטרף לקבוצה יותר חזקה וליצור את קהילת הלהט"בים, לסביות, הומואים, טרנסג'נדרים, ביסקסואלים ומורים. ואז גם משרד החינוך יתבאס, כי במצעד הגאווה יצטרכו לשלם להם תוספת על טיולי שלח. וזה גם קצת ינקום בלהט"בים עצמם, כי כל המצעד המורים יהיו כזה, ירין, להוריד חולצה. הבאת פתק חתום מההורים שהם מאשרים ששברת להם את הלב ואתה לא הבן שלהם יותר. אבל אני רואה שזה הכתב שלך. הסחבת בבתי המשפט מגיעה לעצירה מוחלטת כשמורות מתחילות כמו בטקסים לביים את הקצב שבו השופטים מקריאים את פסקי הדין. היום! כפתת בנובמבר! עומדים! אנחנו! נרגשים! אני הייתי באמת, הייתי בטקס רבין, כאילו, בטקס שבית ספר שלנו הוא מת מוות טבעי. תודה רבה. היום!
זה סיוט. זה סיוט, אני הפסקתי ללכת בכיתה ד'. זה סיוט. נרעדים. סיוט. המורים כדי לנקום בבנט, הם יכולים במשמרות לעמוד לידו עם העבודת שורשים של בנט מכיתה ז', ואז כל פעם שאומר לבן אדם, אח שלי, אומרים לו, אפילו לא בן דוד דרכה שלישית. צא מזה. תקנה חדשה לתלמידות, מותר להגיע עם מכנסיים קצרים לבית ספר. נוצר אפקט דומינו מיידי. התלמידות הישראליות כמעט לא צורכות בד. תעשיית הטקסטיל הסינית קורסת, יחסינו הדיפלומטים עם הסינים בשפל. כדי להוכיח נאמנות למסורת הסינית, ביבי נאלץ לאכול את קאיה. אני אעשה סוף קשה, אבל בעיה. סוף קשה. דווקא את. דווקא אני, כי זה שפל. זה שפל של כולם. אמרתי שזה שפל של כולם. כן, עם המשכורות של המורים, זה בושה. הצפיפות...